שלום לכולם, פלג קצת הבריזה לנו מהתוכנית היום, אבל הבאתי כוח חיזוק שיודע לדבר לא פחות. קבלו בבקשה את תאל כהן. שלום לכולם, אני מתרגשת להיות פה. אז למי שלא צופה בנו והכל נשמע מוכר, נספר שתאל כיכבה, היא הייתה הכוכבת האמיתית בעונה האחרונה של הכוכב הבא, היא בת הדודה של אור כהן שהגיעה למקום השני, נכון. אבל כוכבת בפני עצמה יש לציין. נכון מאוד. וככה, האמת שמאז שחזרנו עם הפודקאסט, היה לי חשוב להביא אותה מתישהו באחד הפרקים, אמרתי אין, אני חייב, אני רוצה לשמוע את מה שיש לה להגיד, נכון. והנה ההזדמנות שלנו. קדימה, אז משה, הגיע הזמן להשחיר על כל התעשייה, אבל לפני זה... פתיח, ונתחיל. נכון. גלקסי טוק, מדברים על כוכבים, בשיתוף סמסונג גלקסי AI. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה לאחל מזל טוב לאסי שלי ולאלברט. אסי שלי, ברור כי הוא שלי. שהביאו את הילד שלהם, וזה מרגש ממש, אז אנחנו נאחל להם מזל טוב. נכון, הורים פעם השנייה, זה עניין. פעם השנייה כבר הורים, והם טסו בשביל להביא את הילד, וואו, איזה... מרגש. זה ממש מרגש, הם העלו את התמונה, התרגשתי ברמות. מרגישה דודה גאה? אני גם רשמתי לו, אני דודה, עם מלא לבבות. אני מתרגשת להכיר אותו. אז אגב, אפרופו היחסים הטובים שלך עם אסי, זה די מתבקש שאני לא יודע למה, יש לי תחושה שאת תשתלבי בעונה הבאה של מתוקים. אימאלה! הלוואי. מהפה שלך לאלוהים. אין לי מושג עדיין כלום, כי אני לא רוצה גם להעיק יותר מדי בשאלות, אבל אני מזמנת את זה. יש במסך בית שלי בטלפון, באייפון כבר את מתוקים, כי אני מזמנת את זה, כל יום אני מזמנת את זה. ונקווה לטוב. אמן, אמן, אמן. וניתן גם מזל טוב ככה בקטנה לטליה ושחף שהתחתנו השבוע, אז מזל טוב גם להם. נכון, הסוג המלכותי של הארץ, שיהיה פה ברור לכולם. כולם אומרים שאני דומה לטליה עובדיה, אתה יודע? וואי. באמת? אני יכול לראות. אתה יכול לראות את זה? אני יכול להבין. אני לא יכול להבין את זה. אבל נאחל להם מזל טוב, הם הכירו בכוכב הבא, תראה מה זה סימני. את כל כך נאמנה למותג. כך נאמנה לתוכנית. הם הכירו באח הגדול, ואישית לי הם עשו את העונה. האמת שכן, הם באמת, גם, אבל לא ציפיתי שזה יגיע, ברגע שזה רחוק. נהיה רציני, אבל אחרי התוכנית, אז הייתה לי תחושה שכן, אבל ברגע שהם יצאו לחיים האמיתיים, אז קצת לא היה לי ברור שזה יקרה. לי היה ברור שזה יקרה מהרגע הראשון. כן? כן. אז טוב, נאחל להם מזל טוב, וככה סיימנו עם האווירה המשמחת, ועכשיו הגיע הזמן לשלוף את הציפורניים, מה שנקרא. היא נורא נהנית פה, לא יודע אם אתם צופים או מאזינים. היא נורא נהנית. פעם ראשונה שאת בפודקאסט? פעם ראשונה שאני בפודקאסט, פעם ראשונה שאני במשהו, כאילו ש... זה מרגש אותי ברמות. רק תנו לבמה, רק תנו לבמה. רק תנו לי מצלמה ובמה ואני פורחת, אח הגדול. אז האייטם הראשון שלנו השבוע, אני ככה אספר שאלין כהן שיתפה בסוף השבוע שעבר ש... איזשהו סטורי שהיא מעלה מאיזשהו אירוע, ורואים את קנדל ג'נר, וכאילו מנסה להצלם איתה, וקנדל חומקת מעיני המצלמות. בתמורה, אלין העלתה, היא כתבה שהיא חיה בסרט, ושהנחמדות שלה, שהיופי אולי 10, אבל הנחמדות זה מינוס 10. מה דעתך על מה שראית? אוקיי, יש לי שתי דעות, אני אגיד אותן. אוקיי. שני או שתי? דעה אחת, שתי דעות. אז יש לי שתי דעות על זה. מצד אחד, כאילו... לדחוף מצלמה בפנים של מפורסם, כאילו, יכול להיות שעבר עליה משהו, יכול להיות שלא בא לה באותו רגע להצטלם, כאילו, היא יכלה להגיד, hey, can I take a picture? אפשר כאילו תמונה. איך האנגלית שלך? מניין האנגלית שלך? דיילת קרקע, בנדבג, ספרו, האנגלית שלי מעולה. אז כאילו, זה לא נראה טוב, אבל מצד שני, בוא נקנדל יד לוחה, את כאילו, גם ככה יש עליך. דחקות ברשת שאת מין גרל, כאילו את, yeah. את רעה כזאת, הביצ'ית של החבורה. עד שיש עלייך מצלמה, לא, איפה הגישה האסטרטגית? לא תעשי איזה חיוך למצלמה? לא, כאילו, תחוקי איזה חיוך. אבל יכול שזה היה אקט של... על הקטע העקרוני שלא באת וביקשת, כאילו, אני לא חיה, אני לא בג'ונגל, אני לא באיזה ספארי. זאת אומרת, רגע, תבקשי ממני, אני כנראה אסכים, אבל... תבקשי רגע, יכול להיות שבאמת היית מסכימה. אותי מעניין למה הצלמה איתה, אחרי שקנדל אוהבת אותנו, אני לא זוכר כבר. אין לי מושג אם קנדל אוהב אותנו, אבל הייתי שמחה אם היא דופקת. עם ישראל חי. אה, וואי. כל מדינת ישראל אחרי זה היו מאחורייך. כל מה שהיה רץ עליך ברשת, היו השחרות... מגנים עלייך. אחרי השחרות של אלין? באמת. לא נראה לי שאתה... לא, כי אני מבינה גם מצד שני את השחרות. את כאילו מפורסמת בינלאומית, יאללה, תני איזה חיוך, מה אכפת לך? אבל זה כל הקטע, תחשבי שהיא אין לה פרטיות.
אין לה פרטיות. אבל היא בחרה את זה, אין מה לעשות. אבל עדיין, זה כאילו... היא בחרה את זה. אבל היא לא קוף בספארי, היא עדיין בן אדם. שוב, אני חוזר לנקודה של אולי אם היא הייתה רגע אלין, במקום לעשות לה ככה, כמו ישראלית... לא, נכון, בגלל זה גם אמרתי, יש לי גם את המטבע הנגדי, כאילו, אל תחפי לה את המצלמה בפנים, תבקשי ממנה. כאילו, אני גם לא אוהבת שדופים עם המצלמות בפנים. אם מבקשים ממני, אני אפילו מחבקת, כאילו, ברמה כזאת. ברגע שמבקשים יפה, אז זה יותר. מה את היית עושה במצב כזה? אם היא שהייתה דוחפת עם מצלמה? לא, אם היית באירוע עם קנדל ג'נר, היית שואלת אותה או ישר מצלמת? זו שאלה טובה. כנראה שהייתי שואלת, כאילו, כנראה שהייתי שואלת, כי אלין גם מפורסמת, אז היא צריכה גם לדעת את הצד השני, כאילו, את מפורסמת, אתה היית רוצה שיתחפו נכון. מצלמות לפנים? וואי, נכון, האמת שזה... נקודה יפה. איזה נקודה יפה? את מפורסמת בעצמך. נכון. את תעשו עליך מה ששנו לך בערך. בדיוק. אבל לדעתי, היא הייתה אומרת, אני תמיד נחמדה, אני תמיד זה, וכאילו... יאללה, לא. אבל אנחנו בישראל, המנטליות פה היא אחרת, אנחנו רגילים לזה שדוחפים לנו מצלמות. שם הם לא רגילים כל כך אולי. לא רגילים, הם כאילו כזה... כאילו, אולי הם כן רגילים בפפרצי וכאלה, אבל... הם רגילים בפפרצי, אבל הם לא... אין להם את החוצפה הישראלית של לבוא ולדחוף מצלמות. תעשי להם סדרת חינוך. אני חייבת לעשות להם סדרת חינוך, חבל, כאילו... בגלל זה הם פחות כיפים מאיתנו, אבל בסדר, שאלה. נכון, היא יכלה להיות פה בפודקאסט, לדבר ולהשחיר גם. חבל, יכלנו לאהוב את קנדל ג'נר הרבה יותר. מה אני אגיד? מה נגיד ומה נאמר. נעבור לאייטם אחר, שגם קשור בהתנהגות של ידוען בציבור. השבוע המסעדנית ושופטת מאסטר שף רותי ברודו, ברודו? זה השם שלו? ברודו. כן. נתקלה בתגובה של עוקבת שהגיבה לה סתומה. רותי לא נשארה חייבת, ובתמורה הגיבה לה סתומה תקראי לאמא שלך. אני מתה על זה. תגובה משעשעת לכל הדעות, אבל זה מוביל אותי לשאלה ולדיון, האם סלב צריכים להגיב באיפוק בפומבי כדי לשמש דוגמה, או דווקא לענות? עם הייט צריך להגיב בהייט. באמת? אין, תקשיבו. אבל זה לא ייצור איזה לופ שלא ייגמר? תקשיב, זה לא ייצור לופ. אתם לא מבינים. להגיב בציניות, זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות. אתה לא מבין איך אני מגיבה לאנשים שרושמים לי הייט בטיקטוק נגיד. אימאלה, תקשיב, עבר עליה יום ארוך. היא פרקה את העצבים שלה בכנסת על איזה נושא, לא יודעת אפילו על מה היא דיברה. כן, זה גם לא משנה פוליטיקה. זה גם לא משנה, אבל היא פרקה, כאילו, עבר עליה יום ארוך. חזרה הביתה, פתחה את הטלפון, ראתה שמישהו רושם לה סתומה, עם אמא שלך סתומה, כאילו, ברור, ככה מנצחים אותם עם הייט, חד משמעית, איזה תגובה. לא יכלתי לבקש תגובה יותר טובה. האמת שזה הצחיק אותי, וכאילו, גם לפעמים טוב ששמים רגע את הברקס למגיבים. חד משמעית. עם זאת, אבל עדיין קצת מוזר לי ש... כאילו, זה מתאים לרותי, נגיד. אם נגיד היית אומרת לי, לא יודע, שאליאן תדר או מישהו כזה מגיב את זה, הייתי אומר לך, מה... למה? למה שתעשה את זה? זה הכל אפיון הדמות, כן. נכון. אז זה מאוד קשור. לא היינו מצפים מ... לא יודעת, באמת מאלין יתידר או משהו לרשום את זה, אבל זאת רותי, כאילו היא קליברית. כן. מי מתעסק איתה בכלל? ברור שהיא תרשום את זה, לא הייתי מצפה גם למשהו אחר. אני גם אוהבת את התגובה הזאת, הייתי אפילו מקצינה אותה אם זה הייתי אני, אבל... וואה. אבל אל תפלו, תגובה... אל תפלו מלשון מול תהל, מה זה נגע? איזה תגובה יפה, כאילו, ברור. חד משמעית. חד משמעית. טוב, אז תראי, את פה, ואת התפרסמת בהתחלה, את כוכבת לפני עצמך, כי אני חושב את זה, כמובן, כמובן. את התפרסמת בהתחלה בתור בת הדודה של אור, של אור כהן המוכשרת, שגם הוציאה שיר נפרגן לה. נכון, בדיוק כמו הנצח. לכו להאזין. לכו להאזין. וזה הוביל אותי ככה לחשוב על כל מיני קרובי משפחה שפרצו לאחרונה, אם זה אח של הודיה, שקוראים לו דניאל אזולאי, שהוא פרץ עכשיו כזמר, או אם זה אח של, או אם זה אביחי, אח של פאר טאסי, שגם פרץ כזמר, הרבה מוזיקה יש לנו. המון המון זמרים, ממש השוק הזה רבוי. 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 רבוי, רבוי, כן. מה שהוביל אותי לחשוב על עוד כמה קרובי משפחה של סלב שחייבים לפרוץ, חוץ מתהל כהן המוכשרת, הל שחייבת להתלהק למתוקים שתיים. אז כמובן, חוץ ממני, עשים מתוקים שתיים. אז אני רוצה לפתוח, אני יכול? תפתח, ברור. אז אני שנים טועה מתי רון בוכבוט, אח של אגם בוכבוט, יפרוץ בקריירה מוזיקלית, כי לא הרבה יודעים, הוא לא זמר. למעשה, אגם, החיבה שלה למוזיקה, התחיל באמת מזה שיושבת הרבה עם אח שלה, והוא עובד איתה על מוזיקה והכל, והוא גם היה לו ניסיונות כזה פה ושם כזמר, הוא גם ניסה בכוכב הבא. ומעניין אותי מתי הוא יפרוץ בגדול, כי יש לו קול והוא מוכשר. הוא הוציא כבר שירים? אני חושב שאולי הוא הוציא שיר אחד, נראה לי בעיקר קאברים הוא הוציא. בעיקר קאברים הוא מוציא. והוא שם את עצמו בבקראונד, זאת אומרת, הוא עם אגם, הוא מלווה אותה, הוא איתה באורך כל הקריירה, בכל האירועים. הוא גדול ממנה או קטן ממנה? כן, הוא גדול ממנה.
רון, קדימה. כן. חד משמעית, באנו לשמוע אותך. באנו לשמוע אותך לגמרי, הבמה שלך, והיום עם כל הפריצות האלה זה לגמרי אפשרי. שיעשה נדי בדי. שיעשה נדי בדי? לא נראה לי שאתה השאנר שלו, אבל בסדר. טוב, איזה שם את רוצה לתת? טוב, זה מתבקש, אבל לאור יש גם אחות קטנה בשם אלה כהן. ראינו אותה, בטח. ראיתם אותה בכוכם הבא, אפילו רותם סלע כאילו אומרת, וואו, את כוכבת. תקשיב, הילדה הזאת, קודם כל היא תיאטרלית ברמות. היא חייבת להיות שחקנית ודוגמנית, כי היא גם יפהפייה ברמות. אז זה דבר אחד שאני רוצה כאן. יש כבר, היא עושה אודישנים, היא מיוצגת או משהו? היא עושה כרגע אודישנים פה ושם ממש לפרסומות, אבל אני צופה לעתיד. היא עדיין קטנה מדי, אז אני מבינה שאנחנו... למה? היא יכולה איזה שקשוקה, איזה שקשוקה הסדרה, כן? היא יכולה. תקשיב, יש לה אינטליגנציה של שחקן בן 50. רואים, מדברת כאילו, היא באמת... היא מדברת, של ביטחון, היא כאילו זה, היא חייבת. וואו. ובינתיים לפחות שתיצור עצמה כוכבות טיק טוק. כן, בינתיים היא ממש קטנה, אז אנחנו ניתן לה לחיות את הילדות שלה. מי עוד היית רוצה להביא? רותם בן זקן, זאת אחות של עדן בן זקן, 30 שקל, איך אפשר לשכוח. ואני חייבת לומר שאני ראיתי לפני כמה ימים תמונות שלה, והיא מהממת. כאילו דוגמנות יותר? דוגמנות ומשחק, נראה לי, שבע עליה פצצה, איזה יפיפיה, היא בלונדינית כזאת. חמסה, חמסה, היא מרוקאים נראה לי, כן. דפקתי על השולחן עדן, שתדעי, אני מאמינה באמונות האלה. אני תמיד בדעה שמי שמאמין באמונות האלה, זה באמת הכיף עליו. כאילו נגיד, אם אני לא מאמין בזה, זה לא יקרה לי כזה. נכון, נכון, אני מאמינה בזה. אז חמסה, חמסה, היא יפיפיה ברמות. כן, ויש להם גם, נראה לי, אני לא יודע, אני לא זוכר אם שני האחים שרים, אבל לפחות אח אחד בשם עמית, שגם היה באקס פקטור, שהוא גם זמר. אח שלה? כן. של בן זקן? כן, הוא גם דומה טיפה לבנזיני. מה זה המשפחה הזאת? אחר כך. כן, את מבינה? פס ייצור אחד אחד, א' א'. ההורים עשו, ודעת רופה. מתחרים ממשפחת כהן. ממש, מה זה הדבר הזה? מה זה? וואו. אתה צריכה להגיד, אין לנו מתחרים. אין לנו מתחרים. הנה, בסדר, יצא טוב מול המשפחה. אז אני אדבר על עוד זמר, אור ליטמן. ניחוש קל, אח של מי הוא? דניאל ליטמן. יפה. השחקן. כן. אז הוא הוציא כמה שירים. הוא עדיין לא התפוצץ בגדול, אבל הוא כזה, הוא מאוד מוכשר, שמעתי שירים שלו, הזנתי, הוא גם דומה לתורה שהם אחים, הם כן שונים קצת, אבל התורה לגמרי... יש מטריאל, אתה אומר. כן, יש נושא ונסו, מה שנקרא. רווק? אני לא יודע. איך לעשות פינת רווקים ורווקות בפרוגי. כן, אבל הקהל שלנו, בעיקר בני נוער, את מבינה? זה... נכון. למי נשדך? נשדך אולי נשדך לאחות של תאלה, זה עוד ילד אחר. אז זה ככה מבחינת המוזיקה, אבל את תמשיכי בפן הדוגמנות נראה לי, יש את החוד שם שאמרת לי מקודם. בוא ננסה לקרוא ביחד את השם של המשפחה שלו. טל. טל. קראבר. טל קיי. טל קיי, כן. אנחנו לא סתם אומרים טל קיי. כן, אני מצטערת מאיה, אבל השם משפחה שלכם קשה לי מדי. כן, אנחנו מבינים למה הקיצור. אז טל קיי ומאיה קיי. אז טל קיי הוא אח של מאיה קיי. והוא דוגמן. דוגמן. והוא עשה גם כמה קמפיינים. הגיוני לי לגמרי. הגיוני לגמרי. אלה היוונית של ישראל, אז כמובן שיש לה גם אל יווני במשפחה. אגב, אני לא יודע אם את מכירה, את צופה בטלנובלות ישנות כאלה או שראית בעבר? לא. באמת? כן, איזה מה. אז הייתה טלנובלה בשם בובות, שזה היה כזה על עולם האופנה הישראלי. זה כאילו היה לילתי, גלגדות הייתה הדמות הראשית. כן, מי עוד היה שם? היה שם, שחר חסון היה שם דמות של גיי בכלל. כן, את חייבת לראות, סדרה איקונית בטירוף. אני הולכת להשכח. חנן וגיא כתבו אותה. מבינה, זה כבר... אז בזמנו צחקו עליי, זכתה לקרות רעות, אבל צפו בה, והיא הייתה אמורה להיות לעונה שנייה ובסוף לא. למה הזכרתי את הסדרה הזאת? כי השם במה של... לדמות של גלגדות הייתה חרדית שעוברת לעולם האופנה. קראו לה מרים, וכדי שהיא תפרוץ בגדול, קראו לה, השם במה שלה היה מרי קיי, נראה לי, אם אני לא טועה. מרי קיי. משהו כזה. וואו. משהו כזה, זה היה איזה שם במתי כזה, ותמיד שאומרים מאיה קיי, אתם זורק אותי לשם במה של גלגדות. איך קראו לסדרה? בובות. בובות, אז קדימה, בובות 2, למה לא עושים? עברו מלא שנים, גל, לא נראה לי תחזור, זה היה תפקיד המשחק הראשון שלה, ו... שיקחו אותי במקום גלגדות. יש חידוש. לא ישימו לב בהבדל. לא ישימו לב. אמרו לי שאני דומה לה גם. או שתהיה דמות בפני עצמך כזה חדשה, שבאה לטרוף את עולם האופנה. יאללה. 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 נדבר עם האחראים. נדבר עם מישהו. ושם אחרון שככה בא לי להזכיר, הוא יאיר חזן,
ניחוש של מי הוא... אורן חזן? לא. חבר כנסת? לא, הוא גם לא חבר כנסת. הוא אח של השחקן עומר חזן. איזה פדיחות אני עושה פה. אגב, עומר חזן עכשיו מככב בסדרה של נטפליקס עם חנן וגיא, סדרה שהם כתבו. והוא גם בן זוג של סאבה ריי, לא? לשעבר, אפרת. באמת, אני מתפלל. טוב, בסדר, אני... עומר, וואו, רגע. חיית כבוד. וואו, את מבינה, דיברנו על זה, אני ופלג, וזה הפך להיות איזשהו טרנד שכולם מראים לו על ההישג. כי זה הישג, ראית את סאבה ריי? ראיתי, אבל כאילו... אני לא יודע אם זה הישג על זה שאיך שהיא נראית, או על מעמדה, אני לא הבנתי עדיין. על איך שהיא נראית, איזה מעמד יש לה כבר, ברור. יש לה מיליוני עוקבים, אני יודע מה. בגלל איך שהיא נראית. סיבה ותוצאה, את אומרת. טוב, אז יאיר חזן הוא אח של עומר חזן, והוא גם שחקן, הוא היה לו תפקיד קטן להתקו בשמיים אדומים של רשת. כן. והוא לומד משחק, הוא למד באותו, בהתחלה באותו בית ספר שעומר למד, בית ספר כזה של בני נוער כזה, והמשיך, עכשיו הוא לומד עם אצל איתי תורג'מן. וואו! כן, כן, זה עניין. יפה! אז יאיר, אני מחכה, אני מכיר אותו שהוא היה ככה, ופתאום הוא נהיה כזה יותר גבוה ממני. לא שזה כזה סגל. הוא קטן, הוא בן כמה? הוא נראה לי בי"ב. וואו! זה כן. יש לו זמן, איזה יופי, זה יאיר, נאחל לך בהצלחה, חיים שלי. בהצלחה, יאיר. יופי. תראי, תהל, בכל פרק אנחנו מתעסקים גם בבינה מלאכותית, ואיך זה משתלב בעולם הבידור, התרבות, וגם האופנה מסתבר, ולכבוד התצוגה שהייתה השבוע של סמסונג ושנקר, שכל כולה מוקדשת לטכנולוגיה בתוך עולם האופנה, אני רוצה לעלות על הקו. תלמידת שנה ג' בשנקר, מעצבת בשם עמית לוי, מעצבת מבטיחה, שככה תספר לנו קצת יותר על החיבור הזה של עולם האופנה, ותספר לנו על מה, על הפריט שהיא עיצבה ואיך היא השתמשה בבינה מלאכותית, אבל היא יודעת לפרט את זה יותר טוב ממני, אז אנחנו נעלה אותה על הקו ונשוחח איתה על כך. עמית? כן. מה קורה? זה כאן משה ותאל. שלום עמית. וברוכה הבאה לפודקאסט. תודה רבה. קודם כל, אמרו לנו שאת מעצבת ממש מבטיחה, אבל יש לנו כמה שאלות שקשורות, ואנחנו רוצים להרים לך ולפריט. מעוניינת בהרמה? אם את מעוניינת בהרמה, הקישי אחת. אני תמיד מעוניינת בהרמות. אז יאללה, הגעת למקום הנכון. הגעת למקום הלגמרי נכון. אז קודם כל, ספרי לנו ככה על התצוגה של שנקר וסמסונג. מעולה. אז התצוגה של שנקר וסמסונג בעצם היה לנו במהלך הסמסטר, במהלך הקורס הזה של פסנטק. היה לנו קורס שהוא באמת מיוחד והוא שונה מכל מה שאנחנו עושים בשנקר, שהוא פחות אולד פשן, הוא יותר הקדמה והטכנולוגיה. ובעצם סמסונג הגיעו לצוות סמסונג, הגיע לביקורת ומאוד התרשם וראה הזדמנות פז ככה לעשות איזה שיתוף פעולה, איזה חיבור מיוחד כזה לטלפונים החדשים שלהם, ובאמת לשילוב של אופנה וטכנולוגיה, וככה נוצר השיתוף פעולה הזה, והיום מתקיימת התצוגה. כולנו מתרגשים לקראתה. מדהים. אז רגע, קודם כל, תהל, אני אתן לך לשאול את השאלה שאת כל כך רצית לשאול. אני רציתי לשאול על איך אופנה וטכנולוגיה משתלבים. כאילו, אני רגילה לראות אופנה, אולד פאשן, אתם יודעים, כאילו, מה קשור טכנולוגיה לדבר הזה? בואי תספרי לנו. אוקיי, אז קודם כל, כמו כל תחום בחיים, טכנולוגיה יכולה להיכנס אליו בעצם לשפר אותו, לקצר לנו תהליכים, לפתוח לנו את הראש, באמת לעשות דברים שהמוח האנושי עדיין לא מסוגל לעשות לבד. ובעצם, באמת זה הרבה עניין, בהתחלה יש את העניין של באמת קיצור תהליכים, של פשוט דברים שלוקחים המון המון זמן בתדמיתנות שהיא אולד פשן, אז בעצם עוזרת לנו ככה לקצר לנו תהליכים, ומבחינת העיצוב היא עוזרת לנו להגיע למקומות שבחיים לא היינו מגיעים אליהם לבד, בחיים, כאילו, כמו הקורס שלנו בעצם, שזה דגמים שאף אחד לא היה יכול להגיע אליהם, מפשוט לחשוב עליהם ולצייר אותם. אז זהו, ספרי לנו באמת על הדגם שאת הצבת ולמה דווקא בחרת בו. אוקיי, אז בעצם הקורס, הנקודת מוצא של הקורס שלנו הייתה שאנחנו צריכות לבחור מקום שהוא משמעותי עבורנו, מקום קדוש עבורנו, ובעצם לבחור מתוכו אובייקט, פריט שהוא, יש לו ערך סנטימנטלי עבורנו, ואמרו לנו שהפריט, האובייקט הזה הולך בעצם לעצב לנו את ה... כאילו, זה מה שהולך להוביל לתהליך העיצוב. אני בחרתי את הגג שלי בבית, יש לי כאילו חדר על הגג, וזה כזה הזולה הפרטית שלי, ו... בחרתי באמת, התייחסתי למקום הזה כמו אל מגרש המשחקים שלי כזה, ובחרתי מתוכו את השאלת סוני פלייסטיישן שלי ושלחת לי. וואו.
כן, שזה ככה, יש לנו טלוויזיה בגג, אז זה ככה משהו שעבר איתנו הרבה הרבה שנים, ובאמת גם השלט הוא קצת נראה טכנולוגי, ככה אהבתי את האסתטיקה שלו, אז באמת זה מה שיצא. שרקנו את החפץ, שרקנו כל אחת את החפץ שלה בטלפון, הנייד, ואז בעצם העלינו אותו בצורה כאילו של בעצם שריקה תלת-ממדית של החפץ, העלינו אותו, למדנו תוכנות חדשות, שכאילו זה היה ממש... ממש מהיר, כל הסמסטר למדנו תוכנות, העלינו את זה לתוכנה שנקראת Mesh Mixer, ובעצם התחלנו כאילו לדגם בתלת מימד, לעבור על מה שבנינו ולהוציא מזה גזרה דו-ממדית. וואו, מטורף. איזה מגניב. והכל היום יחסית נגיש. זאת אומרת, אם פעם זה היה נשמע כאילו רק מי שמביני עניין בתחומי הטכנולוגיה יכולים לשלב את הדבר הזה, היום הכל יחסית נגיש. חד משמעית, אני יכולה להגיד לכם שאני בתור מישהי שבחרה ללמוד עיצוב אופנה דווקא, אמרתי אני רוצה לברוח מהמחשבים, כן. אני רוצה לעבוד עם הידיים, ואז ברגע שנכנסתי לתואר הבנתי שאין דבר כזה יותר, אין דבר כזה בלי מחשב, אין דבר כזה בלי טכנולוגיה באף תחום, ובאמת דווקא גיליתי בעצמי שזה לא כזה מפחיד, וזה לא כזה מסובך, וזה רק יכול לעזור לי ולשפר אותי, ובאמת להביא אותי למקומות שלא דמיינתי. טוב, עמית, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה. ושרק תצליחי, אנחנו כבר רוצים, צמאים לעיצובים שלך, שנוכל לרכוש, מה שנקרא. תזמיני אותי בטמושר. תודה רבה לכם. אבל כן, תעצבי גם לגברים, כן, שגם נוכל ללבוש. אני מעצבת גם לגברים. מעולה, מעולה. תומכים עלייך. ביי ביי. תודה רבה, ביי ביי. וואי, איזה תותחית עמית. כולם תותחים שם. כן. אני בחיים לא אבין איך טכנולוגיה עובדת. זה מטורף, והאמת שלה, למדתי המון, ווואלה, מגניב ממש. מגניב ממש לגמרי, אז זה כיף, זה שיתוף פעולה כיף איזה. כן. טייל, את מחליפה את פלג פה היום בפרק. נכון. וזה אומר גם להחליף אותה בפינה שהיא הכי שונאת. אוהבת ושונאת. מה היא אוהבת ושונאת? פינת הלדסטוק שלנו, פינה הבאה, היא צריכה לזהות מי איתנו על הקו. אוקיי. אוקיי, אז אני אסביר לך איך זה עובד. אני מעלה מפורסם או מפורסמת על הקו, את צריכה לשאול שאלות מכוונות של כן ולא, עד שאת מצליחה לעלות על מי זה או זאת. אני מתה על זה, זה כמו הג'יני, המשחק של הג'יני. הקינטור. כן, יאללה. אז בוא נראה אם תהיה יותר טובה ממנה, לפעמים יש לה הברקות, לפעמים זה מתעכב. ואחר כך אנחנו כזה עושים איזה מעין שיחה כזאת עם המרואיין או מרואיינת שאנחנו מעלים על הקו. האמת מוכנה? כן. מעברון ונתחיל. Let's talk. שלום. וברכה. כאן תהל כהן. אני לא יודעת עם מי אני מדברת, אז אני צריכה לנחש. אוקיי. אוקיי, נתחיל בשאלה ראשונה. את גבר או אישה? אישה. אוקיי. את שחקנית? יש אומרים שכך. את זמרת? יש אומרים שכך גם. את מנחה? לא. אוקיי, אז את לא מנחה בשום תוכנית? לא. וואי, אני באמת לא מזהה מזאת. את בגיל 40 ומעלה? פס וחלילה. אוקיי, אז את צעירה יחסית, אוקיי, אוקיי. אומרים. יש לך ילדים? כן. גם הם בעולם הבידור? מכירים אותם. אוקיי, אוקיי. יושית, משה, זה קשה ממש. השתתפת בתוכנית טלוויזיה כלשהי? אוקיי. כן. זה תוכנית טלוויזיה שיצאה לאחרונה או תוכנית טלוויזיה ישנה? כן, לאחרונה. לאחרונה. השתתפת, מה יצאה לאחרונה? זה גם יכול להיות עונה חדשה. אני לא מגלה, אבל זה יכול להיות גם עונה של משהו, את יודעת. עונה חדשה או תוכנית טלוויזיה ממש ממש חדשה? חדשה. טלוויזיה חדשה? לא, עונה חדשה. עונה חדשה. עונה של חדשה של משהו. מה חידשו לאחרונה? איזה עונה חידשו? חידשו את זה... תריצי תוכניות ריאליטי שיהיו בראש. ריאליטי! אמרתי. היית בתוכנית ריאליטי? כן. אוקיי. חידשו לאחרונה את... היית בפקין אקספרס? לא. היית באחוזון העליון? לא. היית באח הגדול? כן. היית באח הגדול של העונה האחרונה? כן. אני כאילו מנסה להריץ את הבנות שהיו באח הגדול. בדרך כלל אני גם ממש טובה בזה.
איזה באזה? רגע, רגע, אני אעלה על זה, אל תעלבי. אני פשוט... תהיה לי איתנו פעם ראשונה בפינה, אז היא ממש נלחצת. אני לא חושבת. אז תשאל עוד שאלות. תשאלי עוד שאלות. תשמעי את הכל שאלה. הכל שאלה. לא, שתשאל שאלות. כן. אוקיי, אוקיי. היא הייתה באח הגדול בעונה האחרונה. יצאת בין המקומות הראשונים, או יצאת בין המקומות האחרונים? מהראשונים. מהראשונים יצאת. יצאת מקום ראשון? לא, את לא יכולה לשאול שאלות כאלה. אוקיי, אוקיי. בוא נריץ אנשים שהיו לאחרונה. אוקיי, תני. לא, תשאלי שאלות. שאלי שאלות. אל תריצי אנשים. כל הקטע זה לשאול שאלות. נכון. נכון. מכירה, את מכירה. אני בדוק מכירה. אין דבר כזה שאני לא מכירה. אז יאללה, שאלי שאלות. יש לך צבע שיער בלונדיני? כן. היא בלונדינית. מי? ניקול? חס וחלילה, למה את לקלל? למה לקלל? את אוהבת את הצבע ורוד? ברור. סתיו קצין. אני סתיו קצין, אוהבת קצין. יואו, סתיו, לא זיהיתי את הקול שלך. אולי אכפתית. אני בשוק. ברור שלא תזהי חיים שלי. לא, אני בשוק, אני לא זיהיתי את הקול שלך. תקשיבי, סתיו, את איקונית בטירוף. היא קיללה אותי, היא אמרה לי ניקול. היא אמרה לי ניקול. אני בעלם. לא רק שזה, היא גם אמרה, גם אמרו לה כאילו ש... אמרתי לה שהייתי מהמקומות הראשונים, ניקול חיים שלי יצא אחרי חודש וחצי. נכון, אבל אני מצטערת, יש לי בלגות ויש לי פחד במה. וכאילו, הבלונד שלי הוא כל כך בולט, שמזהים אותי מתאילנד. נכון. אני לא יודעת למה לא זיהיתי, איזה בסה. אלא, זה מהלחץ. אבל בסדר, זה מהלחץ. כל העונה אמרו עליי שאני שחקנית. ואני גם המצאתי את השיר, אני סתיו קצין. וואי, נכון, איזה סדומה אני. איך לא זיהיתי. אגב, תאר, את יודעת שאני הראשון שהביא לסתיו לטעום במבה במילוי פטיבר מיד אחרי הגמר? באמת? כן. אגב, ואז שאלתי אותך, יש לי שם אחוזים? כן, כי כל העונה היא אכלה פטיבר, וזה היה כל כך איקוני וקלי, זה עונה איקונית. ואז הם הוציאו את הבמבה בטעם פטיבר, זה החדש יחסית. כן, זה היה חדש יחסית, כן. רגע, סתיו, מה קורה איתך בימים אלו? האמת שכרגע אני מחפשת סוכנות חדשה, משהו שיותר תתאים לי, אז אני ככה בחיפושים, ואני כבר כמה ימים ילדים בבית בגלל פסח. ושאלה, יש סיכוי שאני רואה אותך שוב באיזשהו פורמט ריאליטי, או באמת הנחיה, או משחק, או משהו בסגנון, זה משהו שאת מכוונת אליו? ספרי לנו מה בא לך לעשות. מה בא לי לעשות? בא לי להיות בריטני ספירס הישראלית. זה החלום הכי גדול שלי. כמובן שבא לי תוכניות ריאליטי. כמו מה? כרגע בגלל, כמו מה? וואו. אם הציעו לך פקין אקספרס את הולכת? כן. באמת. תעלה שם את הרייטינג, מה? אבל זה קשה. תגיד לי, אתה אמיתי? אנשים לא ירדמו, כאילו, הם ישימו את זה בשביל להתעורר, לא בשביל להירדם. סתיו, אגב, אם כבר מדברים, את הוזכרת בשיר של סטטיק, נכון? באמת? נכון. כן, יש שיר של סטטיק באלבום החדש שלו, איך זה הולך? איך השורה הולכת? משהו ש... רגע, אני זוכר. היא לא זוכרת מעצמה. מה? אבל זה, לא, זה כבוד. הוא אומר שמשהו... אני לא... הוא אמר כזה, אני... משהו כמו סתיו קצין. כן, משהו, אני לא שמה על אף אחד, משהו כזה, לא מפחד מה אומרים, כל מיני כאלה. אני הולכת לשמוע אחרי זה. לא שמה על אף אחד כמו סתיו קצין, כזה. זה מהשיר שלו עם נס וסטילה. עם נס וסטילה, נכון. רגע, איך זה הרגיש שפתאום שמת לב לבד או ששלחו לך? לא, מלא מלא מעריצים שלחו לי הודעות פרטיות כזה, סתיו, את לא מבינה, אני בשיר של סטטיק, מלא מלא מלא, שלחו לי איזה 100 אנשים, ואני אמרתי להם, מה, באמת? ואז שמתי את השיר, ואז ראיתי את זה, וזה גם הכי הרים שאני המפורסמת היחידה שהם אמרו שם, לא צריך להגיד, כאילו, שמו כמה. אתה חושבת אבל בהסתכלות כוללת על כל האח הגדול וכל החשיפה המסיבית, זה משהו שעשה לך טוב, או שאת מרגישה שזה גם יכול שפגם? כן? רק טוב. רק טוב? כי אני דמות שלא משנה מי יראה אותי, תמיד יחשבו עליי דברים שליליים, כמו שחקנית, כמו שקרנית, כמו מה היא חשה, ולא יבינו בחיים את הסיפור חיים שלי. וברגע שהלכתי לאח הגדול, כאילו אם אני משווה את זה גם ליפה ואחנון, שביפה ואחנון לא הכירו אותי באמת, בכלל לא, כאילו זה לא ממש ריאליטי, פה זה ממש כאילו ריאליטי,
ואז הכירו את הצדדים שאני בוכה, את הצדדים, וגם אני יכולה לספר, כאילו גם סיפרתי על הילדים שלי, על מה עברתי בחיים. נכון. אז ברגע שבן אדם יודע מה עברתי בחיים, הוא לא רק שהוא לא, כאילו כן אוהב אותי, הוא גם מעריץ אותי, כי עברתי המון המון דברים לגיל שלי, המון המון דברים מטורפים, וזה מה שייצב את האישיות שלי. וכן, סורי, אני לא ילדת כאפות שאני אתן לאנשים לדרוך עליי, ובזכות זה אני גם, כאילו, מצליחה לשרוד את החיים האלה. כי אני מחזירה, כי אני עומדת על שלי, לא נותנת, והנה עובדה, 16 עונות של האח הגדול, לא היה מהפכה תקציבית. אני היחידה שעשיתי מהפכה תקציבית. וואי, חד משמעית, תכלס. ועוד שאלה, היית לא מזמן בחתונה של שיילי וסמיר, שזה סגירת מעגל יפה איתם, כי באמת היה את הכלים בבית. מה את חושבת על כל הפרשייה שם, ועל כל הכביסה המלוכלכת של המשפחה בחוץ? אני חושבת שמי שהשמה היחידה זאת ספיר, כי היא זאת שהתחילה לענות על שאלות של העוקבים שלה, ולפתוח הכל, וסניר בכלל לא בקטע הזה, הוא בכלל לא מאלה שפותחים. אני חושבת שזה רק פדיחות כאילו בשבילה, וכאילו היא ניסתה כל הזמן לצאת קורבן מול העוקבים שלה. לא חייבים תמיד לדעת הכל, כאילו זה דברים שקשורים למשפחה. מישהו כאילו בסוף נפגע בזה, נפגע מזה, וכן, ואני יכולה להבין את סניר, שכאילו הוא לא רוצה שדברים מסוימים ייצאו החוצה, שזה קשור למשפחה שלו. ואני יכולה להבין אותו מאוד, ובגלל זה גם מההתחלה ששאלו אותי בעד מי, את אמרתי, ברוך שבעד סניר, כאילו, הוא לא זה שפתח כאילו, לעוקבים שלו, מה קורה בינו לבין ספיר. והיא עשתה את זה כדי למכור באמת כותרות, כדי להישאר בתודעה, והנה זה הצליח לה, אבל בסופו של דבר, מי נפגע? הנה. ואת חושבת שספיר הייתה צריכה לבוא לחתונה או לא? כי היא קיבלה הזמנה בסוף. קודם כל, אני יכולה להגיד לכם שכן, כי אני לא מדברת עם אח שלי הקטן גם. גם יש לי נתק מאח שלי כמה שנים, אבל אם הוא יתחתן, אני הראשונה שיהיה שם. כאילו, אין קשר לזה שאתם לא מדברים, לזה שהוא אח שלך בדם. אוקיי, אז עכשיו את לא מדברת איתו, אבל את יודעת שאת תשלימי איתו עוד חצי שנה. אז כאילו, ואז את התחרתי. את התחרתי על זה. כאילו, תורידי את האגו שנייה, ותלכי, אפילו תלכי רק לחופה, שימי, לא יודעת מה, אפילו אל תשימי, לך התחבדי, כאילו. שימי טרנינג ותלכי. תוכל שהיא גם העבירה. איך? שתשים טרנינג ותלך. לא משנה מה תלבש, העיקר שתהיה בחופה, תיתן את הכבוד, לא הזמינו אותך, סבבה. לא הזמינו אותך לזה. הנה, עובדה שכן הזמינו אותה. שי כן שלחה לה בסוף, ואני בטוחה שאם סניר לא היה רוצה שהיא תבוא, הוא לא היה נותן לשי גם לשלוח להזמנה. כן. אז כנראה שזה כן בא ממנו, פשוט האגו שלו גם מאוד מאוד גבוה. שניהם עם אגו מאוד גבוה. אז מישהו צריך לשבור את האגו הזה, והיא כאחות גדולה יותר, כבוגרת, הייתה צריכה להוריד קצת את זה ולשבור את האגו הזה. אבל ככה זה שיש אגו. לא הולכים למקולת. תראי, תכף עונה חדשה שלך הגדול. מה את היית רוצה לראות בדיירים החדשים שייכנסו? אמת, רק אמת, ומישהי, אנשים שילחמו על דברים שהם רוצים, ולא להיגרר אחרי אנשים אחרים. זה מה שהייתי רוצה לראות. יותר אייקון, יותר אנשים שלא מפחדים לעמוד על שלהם, שהם אמיתיים, שהם לא שקרנים, שהם לא יגידו, שגם לא יחכו אותי נגיד, כאילו, כי נגיד שאני נכנסתי, אמרו לי, את מחכה את אביבית, את מחכה את שייכה, את מחכה את כולם. אני לא מחכה, זאת אני. כאילו, אין מה לעשות, האבולוציה יצרה אותי, מה לעשות? כאילו, זה שאנשים קשה למקבל. עובדה ש104 ימים הייתי כמו שנכנסתי. וכל מה שאמרתי איך קוראים זה? בתעודת זהות, זה בדיוק מה שהיה גם בתוכנית עצמה. ראו, זה אחד לאחד. כל מה שאמרתי שאני, זה בדיוק מה שהייתי, שאני אוכלת מתוק. האמת שכן דיברתי על זה בתעודת זהות, פשוט לא שמו את זה בתעודת זהות שאני אוכלת מתוק. אבל זה שאני לא אוהבת לנקות, ולא אוהבת כאילו לעבוד קשה, כן, גם אני לא אוהבת, גם יש כל כך הרבה אנשים, אבל דווקא זאת שכאילו הכי בולטת, רוצים שהיא תעשה. כן. אתה מבין? מה דעתך? תגיד שגיא. מה? שגיא לא עשה כלום, כאילו, כן. עד שאתי לא פתחה את זה, אף אחד לא העיר לו. אגב, מה דעתך על האח הדיגיטלי החדש? שיהיה לו בהצלחה, אין לי מושג איך לקחו אותו ואותי לא, אבל שיהיה לו המון המון בהצלחה, וכנראה שמתכננים לי גם תפקיד משמעותי, שאולי בגלל זה אני לא נמצאת באח הדיגיטלי. אופה, מעניין, איך התגעגעתי לזה, סתיו, איך אני אוהב את זה. טוב, סתיו, מה נאחל לך? תודה רבה שהיית איתנו, אהבתי. כן, מה נאחל לך? שרשת ייקחו אותי כבר לאיזשהו משהו, כי כבר התחת בוער לי ובא לי להיות בטלוויזיה, וכל העוקבים שלי והאוהדים שלי כבר רוצים לראות אותי כבר
איפשהו משהו, ודי, וחלס, כבר עבר חצי שנה ואני התגעגעתי. גם אנחנו התגעגענו, סתיו. טוב, תודה רבה, חג שמח שיהיה. תודה לכם, חג שמח. סליחה שלא זיהיתי אותך. חכה, חכה, טוב. מעולה. אוקיי, אני אדיח אותך. וואו. העוקבים שלי ידיחו אותך, אל תדאגי. ניקול, אה? ניקול. אופס. טוב שלא אמרת ספיר גם, כאילו, בואי, בואי נתחף. האופציה השנייה שלי הייתה ספיר. אוי, בואי. טוב, סתיו, תודה רבה. חג שמח, תודה לכם. ביי, ביי. איי, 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 סתיו כמו סתיו, מספקת כותרות. וואי, אתה יודע מה אני רוצה לראות באח הגדול? נו. צחוקים. עונה של קוטי סבג ותמיר. זה מה שאני, אני לא רוצה לראות את כל הריבים האלה. אבל אין, זה מה שמעניין. כולם לא רוצים, אבל מתעניין. איך אני איתך שהרבה יותר מעניין זה שגיא איתן דפק את הראש במצלמה שלו מאשר הריבים של סתיו קצין. איך אני איתך? אבל סתיו אין, סתיו אין, פשוט... קודם כל הייתי ניזר, הייתי מסתובב עכשיו עם סרט אדום ביד. עשיתי אתה, איך... יואו, תקשיבו, קיבלתי בלקאוט, באמת, באמת, וואי, עוד שנייה הייתי אומרת גם שי חיים, או שלא זיהיתי, יואו. וואי, אבל סתיו, אין באמת, אין אייקון כזאת, ואימא לה, זה מצחיק היה לי, ואיזה כותרות, אני כבר לא יודע, אני כבר רואה את הרשת בוחשת ברוב הדברים שהיא אמרה פה. אז תאל, איך את מסכם? לא, אל תעשה סיכום, אני לא הולכת. את פה כדי להישאר. אני נשארת לישון פה. סטייטמנט גם לקריירה, את אומרת. זה היה לי כיף, לא רוצה, בואו נמשיך. וואי, אני... בואו נרחל עוד, מה? חופשי נרחל אחר כך, פשוט הזמן שלנו באולפן גם קצוב, ועוד יש לי לערוך את הפרק, באמת. נכון. וגם סופה שהגיעה, אז בכלל. נאחל לכולם סופה שמח, אנרגיות טובות. רוצה לאחל להם גם חג שמח, כי כבר יהיה חג. כמובן, חג שמח, חברים, קחו הכל כליל, עם ישראל חי. לאנרגיות טובות, מחשבות חיוביות, ויאללה, קראו את העולם. שאת תקראי את העולם, אני רוצה קודם כל להגיד לך תודה, שאת באת לפה, ואת היית בדיוק כמו שחשבתי שתהי, ובא לי אפילו לערך אותך שוב, כשיצא לנו, ואני ממש אשמח, והיא אומרת לי פה כלים הראש למי שלא צופה, ואני מאחל לך שבאמת תמיד תקשיבי את עצמך, ותמיד תהיה בכזאת אופטימית ושמחת חיים. תודה רבה. ושהמנטרה שלך של מתוקים שתיים תתגשם. אמן. אסי, אסי, וגם גלי הסוכנת. גלי ואסי. אז זהו, שיהיה לך המון בהצלחה, ותודה רבה. תודה רבה שאירחתם אותי, ביי. ביי ביי.